אהלן, שלום חברים, בוקר טוב, מה שלומכם? נודע לי דרך האנשים ככה שיש מישהו, כבר לא רוצה להזכיר את שמו כי הבחור בעצם פועל מתוך אגו והדבר נלמד מעניינו ודבר נלמד מסופו. אז סופו כבר צפוי, אני כבר רואה את הסוף שלו, ולצערי אני רואה שהסוף שלו יהיה קשור לאמנית גם. יש איזה מישהו ש... נראה לו שהוא פיתח שיטה מועילה לבריאות האדם, לשלב צומות ומיקרודוזים גם עניתה. עבדכם הנאמן גם יש לי ניסיון בצומות, עשיתי שנים צומות ומבין בזה גם. אז אני רוצה להגיד שזה מסוכן. זה מסוכן לאכול אמניטה על רקע של צום של כמה ימים. לא מדובר בצום כמו בתשעה באב. מדובר בצום של כמה ימים ברצף. ללא כל כך השגחה, כי הבחור נמצא בתאילנד. אני לא יודע מה הוא חושב לעתיד, אבל נראה לי שיהיה לו קשה לחזור לארץ. בדרך הזאת, כי הדרך הזאת מאוד מסוכנת מה שהוא עושה. זה מאוד מסוכן. המקרה היחידי שמישהו מת היה מקרה אחד ב-1919, ב-1880-90 בארצות הברית, אחת המדינות שאז לא הייתה שם אמריקה כמובן כמו של היום, לא אמבולנס ולא רנטגן ולא כלום. לא הצליחו להציל ילדה אחד, הלכה ליער, הלכה לאיבוד ביער, כמה ימים, 4 ימים, בלי לא אוכל, ללא אוכל, זאת אומרת, היא צמה 4 ימים, ואכלה רק כמה ניתות. וזה מקרה היחידי המתועד שמישהו מת, וקישרו את זה לאמניטה. חוץ מזה יש עוד ניסוי אחד שיפנים הזריקו לחולדות, את המיץ של אמניטה לתוך המוח והחולדה מתה, ואז גם החליטו ש... שזה מאוד מסוכן אמניטה. אז אבל מה, אני בתור בן אדם פה יש מקום להגיד שאני כן מבין בצומות. אני לא אומר שאני מבין במשהו, אמן לזה שימוש. אז פה כן יש שימוש בזה שאני מבין בצומות, ואני מבין שהצום זה דבר מאוד אינטימי ודי מסוכן, וצומות האלו של 40 יום למשל חייב השגחה של רופא. לא עושים את זה על דת עצמם, ולא עושים בהשגחה של איזה הפר שהוא רק מנסה לדחוף את עצמו, כי כל מה שהוא עושה, למה הוא צריך לשלב צומות? מה הוא בכלל מחפש בחיים? הוא מחפש להגיד אני, זה מה שהוא רוצה, אגו שלו. הוא רוצה לשפר את המניטה, הוא רוצה לשפר את הצומות, ששני הדברים האלו בנפרד זה דברים מצוינים. זה טיפול מאוד טוב באמת, צום, אבל לא לכולם ראוי לעשות צום. כן, יש בעיות מסוימות בבריאות שאסור לעשות צום. כל שכן, אם יש הפרעות נפש, צום ואמניטה, יכולים לגרום לבן אדם מה? חוץ מזה, שצום במובן המלא של המילה, זה רק על מים. יש צום יובש, אבל זה אפשר לעשות 40 יום. אבל צום בלי מים, צום רגיל, עם שתיית מים בלבד, הגוף לא מתעסק בעיכול בכלל.
בכלל. זה העניין, זה כל הפואנטה של הצום, שלא אוכלים כלום, פירור אפילו. למה? כי אם אוכלים אפילו פירור, זה מפעיל את המערכת העיכול. וזהו. את מי אוכלת? את הבן אדם. אם אין לה מה לאכול, אז זה לא צום. זה יכול לגרום לאולקוס. כי כמה פירורים של האמניטה, של מיקרודוזינג, שהוא נותן לאנשים בצום, זה מפעיל את המערכת העיכול, ובן אדם לא אוכל. זאת אומרת, עקיבה מפרישה מיצים, מיצי עיכול, אנזימים וכולי, חומצות, ואין להם מה לאכול. זאת אומרת, זו שיטה מאפנה, מקולקלת, השיטה לא נכונה, ויתרה מזאת מסוכנת. ועצוב לי מאוד לדבר על זה, כי הוא קישר לעניין גם את האמנית שלנו, אם חס ושלום יקרה משהו, ונראה לי שכן. אז זה כתם לאמניטה. הבחור הזה הוא כתם על הגוף האמניטה, וכתם לא לבן. אולי זה תולעת. קיצור, מה אני אגיד לכם? אני רוצה להזהיר אתכם, באמת, אני רוצה להזהיר אתכם לא לעשות אמניטה על רקע של צום. זה מסוכן, בוודאות. הסברתי למה. קודם כל, היה מקרה שמצאו במדינת וירג'יניה, נראה לי, או מדינת קנטקי, משהו באמריקה, ביערות שם, הלכה לאיבוד, אכלה רק אמניטות ומתה. דבר שני, צום, במובן המלא של המילה, צום קלאסי, שהוא כן מרפא. אבל זה ריזיקה גדולה. אז צום נורמלי הוא ללא אכילה כלום. כלום, לא פירור ולא כלום, כי זה מסוכן. להיות בצום, לחשוב שאתה בצום, ובעצם אתה אוכל אמניטות, אתה מפעיל מערכת העיכול, וזה לא צום, זה רעב. זה רעב וזה לא צום. וזה לא מרפא, רעב זה לא טוב. קיצור, לא יודע מה לעשות עם זה. רק אני מנסה להזהיר אנשים שמקשיבים פה, לא לעשות צום עם המניטה בשום פנים ואופן, זה מסוכן. יאללה, שיהיה לנו יום טוב, נדבר.